מוציא כבר בדרך, על הקהילה הזאת אנחנו מוותרים. אבל הבוקר אמרתי לעצמי, יש דרך אחת, שאני אותה לא ניסיתי עדיין. ואני מזמין אותך לשיחה, ואני אומר לך שאני מתכוון לשלוח לבודפשט את המייסטר בעצמו, את המאסטרו בעצמו, הרב אברהם. אני מניח שעכשיו הסומק חוזר לחייו של הלכה. הוא מבין שקצת השתעשעו איתו בחלק הראשון. ומילר דורש ממנו להקים יחידה מיוחדת שתטפל ביהודי בולגריה. אייכמן עושה את זה. יש לנו כמה עשרות שם, שמתארגנים במחנה ריכוז וחשוב ונוסעים לבודפשט. באותו ראיון עם זאסן ההולנדי, מספר אייכמן אנקדוטה חביבה, שתוך כדי נסיעה לבודפשט, נמשכת שעות ארוכות, קופץ קצין זוטר ממשאית, עוצר את כל השיירה, ואייכמן מוציא את הראש מהקומנדקר שלו, וצועק קווסיס לוס, מה העניינים? והקצין לא עונה לו, הוא מוציא בקבוק קוניאק, הוא מתחיל לחלק כוסיות. מה אייכמן צועק? הסתגרת! ואז הוא מדלג אל נכסי המנוע של המשאית, ואומר רבותיי, היום 19 במרס 1944, למפקד שלנו, אוברשטורמבנפיורר אייכמן, מלאו היום 38 שנים, והוא שכח. צחוק בכל אלה. ואז הוא מברך את אייכמן ואת היחידה להצלחת המבצע. חיסול הקהילה היהודית בהונגריה, ושותים קוניאק ונוסעים למלון. בהתחלה בית המלון אסטוריה בבודפשט, ואחר כך בזמן קצר מתמקמים בבית המלון מג'סטיק על הר השוואבים. שוואבים זה שם מקומי לקהילה גרמנית במקורה. וזה בתי האסס. ואייכמן יושב שם והוא לא הולך לישון. הוא קנה לו דימוי כזה, של אדם שלא ישן לעולם, למשל. אחרי נסיעה מעייפת כזאת, כולם הולכים לחדריהם בבית המלון, אייכמן עובר על דוחות מודיעין מעדכן את התוכניות. אנחנו ב-20 במרס בבוקר, ב-14 במאי מתארגנת הרכבת הראשונה לאושוויץ, שעוזב את השטח, שטחה של הונגריה ב-15 בחודש. איך יש לו רכבות לאייכמן? איך יש לו כוח אדם? תקציב או שווה ערך? ובכן, בגיבוי של הרשויות הגרמניות, כולל וייזנמן, יושב אייכמן עם תת שר הפנים, שהיה דמות מפתח בצד ההונגרי לטיפול ביהודים. לסלו אנדרי, שעמד לדין אחרי המלחמה, נקלע בידי ההונגרים עצמם. ואנדרי הזה מצליח לדאוג לכך שרשות הרכבות ההונגרית, עם גיבוי של הורטי, תעמיד לרשות אייכמן רכבות ככל שהוא חפץ. וחיל המשמר ההונגרי, משמר הגבול המקומי, הז'נדרמריה, תעמוד ברשותו כדי להוציא את היהודים מהבתים ולקחת אותם לרכבות. הגירוש נמשך כאמור מ-14 או 15 במאי עד 7 ביולי. אני רוצה להביא כדוגמה התבטאות אחת, לא פעולה קרבית, התבטאות. שהיה לה משקל גדול במסגרת השיקולים של הורטי ואנשיו. קיבלו רגליים קרות, לא כדאי להמשיך לעזור לנאצים. שבועות אחדים לפני נשיא ארצות הברית, נואם לעולם, ואומר אדון הורטי מבודפשט, אנחנו יודעים מה אתה עושה, ויודעים למי אתה עוזר, ויודעים איך אתה עוזר לטפל בקהילה היהודית שלא נשאר בין השרים כמעט. קצת הגזמה בתקופה לי. וברגע שבו הכל ייגמר, אתה תעמוד אצלנו למשפט, זכור את ההתחייבות שלי. הורטי נבהל נורא. התוצאה של כל זה בין היתר, השינויים הגיאופוליטיים והצבאיים, וגם ההתבטאויות והפכפכות של השלטון הקוניונקטורלי האופורטוניסטי, שב7 ביולי יוצא בדרך הרכבת האחרונה. דרך אגב, אייכמן דבק במשימתו עד כדי כך, שהרכבת האחרונה לא אמורה לעזוב יותר את הונגריה, כי ההונגרים לא מאפשרים את זה. ואייכמן מזייף חתימה על גבי אחד המסמכים כדי לאפשר לה לצאת. חתימה חסרה שם של פקיד הונגרי. בזמן הזה גורשו מהונגריה לאושוויץ. כמעט לחלוטין לאושוויץ, היו גם פה ושם קבוצות אחרות שיצאו למקומות אחרים. בערך 437,000 יהודים. 7 שבועות. עכשיו אני יוצא פה בשביל להגיד שאילו הנסיבות אפשרו לנאצים להתמודד בקצב הזה
עם גירוש היהודים בכל אתר ואתר, או מכל אתר ואתר, אז סביר שהאולם הזה היה ריק, הוא לא היה אולם. אבל א', לא תמיד הם כבשו את כל היעדים שרצו. אז אם היה בידי האמריקנים, משם אין גירוש. והפסידו הרי בסופו של דבר. ב', לא כל הקצינים אייכמן שעובדים בלילה. ישנה תרשומת נאצית של שיחת טלפון בין אייכמן לבין מפקד אושוויץ. 3 מפקדים וחצי היו באושוויץ. המייסד באפריל, סוף אפריל, תחילת מאי 40, רודולף הס, המפקד ההיסטורי, עם האוטוביוגרפיה שכתב בכלא הפולני לפני תלייתו. טוב, שהגשתי לפני תלייתו ואחרי. אחריו היה ארתור ליבהנשל, ואחריו היה ריכרד בר. ריכרד בר נשאר מפקד אושוויץ עד הסוף, אם כי הוא היה כל כך חלש ולא יעיל, עד שהשלטונות שלחו את הס, שכבר עלה בדרגה, למקום מבלי להוציא את בר, מטעמי כבודו, כדי לפקח על פעולות מסוימות כמו רצח היהודים. אייכמן מתקשר לבר, ישנה תרשומת שאומרת כך, וזה נראה כאילו מישהו טרק שם בטלפון. מסמך מדופס נפסק באמצע משפט בלתי ברור, אין פרידה, אין כלום. אומר לו אייכמן, אגב, הם באותה דרגה, אבל אייכמן באופן מעשי בכיר ממנו בהרבה. מצד שני, אייכמן לא המפקד שלו. כי אייכמן איש המשרד לביטחון הרייך ב-SS, באותיות אנגליות RSHA, ואילו בר הוא איש המשרד הראשי למשק ולמנהל, WVHA. הוא כפוף למפקח על מחנות הריכוז, ריכרד בוקס, שהוא כפוף לראש המשרד למשק ולמנהל, אוסוולד פול. פול כפוף להימלר. זאת אומרת, בר יכול להתווכח איתו, אבל הוא לא קובע. ואומר לו אייכמן, לא, בר יזם את השיחה. הוא אומר לאייכמן, אולי תפסיק לשלוח יהודים בקצב הזה. אתה שולח 7 רכבות ביום. מדי פעם מגיעים 20,000 איש ביום אחד. אין לי איפה להרוג אותם, אומר בר, שהלב היהודי יוצא למצוקתו. אומר לו אייכמן, הרוסים, אני מזכיר לך, בדרך אליך ובדרך אליי. אני עובד גם בלילות. הגיע הזמן שגם אתה תעבוד לך. והוויכוח נגמר באופן לא נעים, ואז אייכמן סיפר בדיעבד שהוא צלצל לפול, הבוס של הבוס של בר, ואמר לו בערך כך, מה יהיה עם בר הפלגמן שלך? אז הוא אמר לו, אתה מספר לי? אבל אין לי מישהו אחר. הוא אומר, אייכמן, ואם אני אמצא לך מישהו אחר? הוא אומר, פול, אתה יודע, כל מי שתמצא אני מאמץ. הולך אייכמן למכרו, אפשר להגיד ידידו הס, שכבר היה במטה מחנות הריכוז, קיבל העלאה בדרגה, ושכנע אותו לקחת על עצמו פרויקטים באושוויץ. והוא חזר בהתרגשות למחנה. הוא פתר את הבעיה שאין לי איפה להרוג אותם. קבוצה אחת של יהודים שמגיעה לאושוויץ ועוברת את תא הגזים, הולכת או לוקחים אותה לקרמטוריום, משרפה ממש. הקבוצה השנייה אחרי תא הגזים נגררת לערימה בחצר, במקום קבוע, ששם שרפו את הגופות. מפקד גדוד הנ"מ ששומר על החלק השלישי של אושוויץ, אושוויץ 3, בונה, חומונוביץ, ששם יש מפעלי תעשייה, כולל תעשיית תחמושת, מפעל אוניון, שהוא חשוב לצבא הגרמני. מפקד גדוד הנ"מ, שהוא לא איש SS, מתקשר להס, כי הוא ידע מי בעל הבית האמיתי. ואומר לו, תראה, מה שהתחלתם לשרוף גופות בחצר, בלי סינון כמו שיש בתוך המשרפה, האמריקנים רואים אתכם מהאוויר ביום טוב ב-50 קילומטר. הוא אומר להס, זה סיכון שנצטרך לקחת. והוא לא ידע מה הוא מלווה, אבל בדיעבד ידוע לו שהאמריקנים צילמו. והתמונות הגיעו לפנטגון, והגיעו בשלב מסוים לבית הלבן, והחליטו שם פשוט לא להתערב. לא מתוך תמיכה ברצח היהודים, מתוך השקפה מוסרית שאומרת לא מחובתנו להתערב, אנחנו לא רוצים אף אחד. בתוספת הזאת, לפי הפרוטוקולים האמריקנים, שלאחר שננצח את הנאצים, נעזור לשורדים. אבל עכשיו מטרה אחת בלבד. עד כדי כך הגיעו הדברים, שהאמריקנים הפציצו את אושוויץ פעמיים באותה תקופה בקיץ, 20 באוגוסט, 13 בספטמבר. 20 באוגוסט, מפעל התחמושת.
13 בספטמבר